רום החטוף עבר התעללות מסוג שנקראת בידוד חושי. הוא מספר שלקחו שתי אבנים, שמו אותם בתוך האוזניים וכדי לדחוף אותם עמוק יותר לקחו מסמרים וככה דחפו אותם פנימה. אחרי זה לקחו חולצה, קרחו לו סביב העיניים בשביל האובדן הראייה וגם על האוזניים כדי ללחוץ את זה חזק, ואומר שהוא חווה כאבים מטורף, שזה היו כאבים שהוא בחיים לא חווה, והתעללו שם ממש קשה בו, אז תחשבו מה זה. מה קורה כשחוש השמיעה נדפק? השקט הופך להיות אויב. בשקט מוחלט אדם שומע רק את הדפיקות לב שלו, את הנשימות שלו ואת המחשבות שלו. זה גורם לגבול בין הקול הפנימי שלנו לעולם החיצוני להתשתש. התחושות שהן מתחילות לעלות, לחץ פנימי, חוסר שקט עצבי, אין יכולת להתנתק במחשבות כי אנחנו שומעים רק את עצמנו. תחשבו על זה שאנחנו מקבלים המון מידע חיוני בעזרת חוש השמיעה שלנו. למשל, כשאנחנו ישנים טוב יותר, כי חוש השמיעה שלנו עדיין עובד ועוזר לנו לישון בביטחון. בואו נדמיין רגע את רום, שנמצא בעזה, מוקף מחבלים שכל הזמן מתעללים בו ואין לו יכולת לשמוע מתי הם מתקרבים אליו. הוא לא יכול לשמוע אם הכיסא זז, הוא לא יכול לשמוע אם הדלת נפתחה, הוא לא יכול לשמוע שמדברים עליו. הוא פשוט נמצא בתוך סרט רע שלא מפסיק, כי הוא לא יכול לראות והוא לא יכול לשמוע. ואז מתחילים ההזיות השמעתיות. בסרטון הקודם הסברתי שהוא מתחיל לפתח הזיות בגלל שהוא לא יכול לראות. אז עכשיו גם מתחילים הזיות שמיעתיות. הוא מדמיין צלילים מדומיינים, לחשושים. המוח שונא שקט, אז הוא פשוט מתחיל להמציא כל מיני קולות. תחשבו ששמיעה זה גם מדד לזמן. תחשבו שכל החטופים סיפרו שכל דקה שמרגישה כמו שעה. תחשבו עוד יותר מה זה בתוך בידוד חושי. אני חושבת שכל דקה שלו הרגישה לו כמו שנה. אז מה קורה כשלוקחים מבן אדם גם את הראייה וגם את השמיעה? אם אתם רוצים שאני אסביר לכם על זה לעומק, תכתבו לי ונעשה על זה עוד סרטון. אם אתם רוצים לתרום לרום ברסלבסקי, יש קמפיין למימון המונים בשביל רום. תחפשו בגוגל רום ברסלבסקי ותמצאו אותו.